בוא נתחיל להעיר עליך, באמת עורך דין גוטמן, מה קורה במשטרה? קודם כל, אנשים הזיכרון שלהם קצר. במקום המדינה, כל 10 שנים מודח המפקח הכללי. 5 מפקחים כלליים של משטרת ישראל, עפו דרך החלון, שלא כדרך הטבע. כן. ציבור לא זוכר. זאת אומרת, השערויות האלה הן לא חדשות. סהר, שפיר, טרנר, פלד, קרדי, חמש, בכף יד אחת, ספרתי לך. אבל חשבנו שאנחנו מתקדמים, שאנחנו משתפרים, שאנחנו גם ממציאים אמצעים, כלים, מכשירים להתמודד עם הדברים האלה, וגם באיזשהו מקום מקבלים אנשים טובים יותר. תראה, אני, אין לי הסבר, אני לא מומחה לתורת הארגונים, לא למנהל ציבורי, כן. ואני יכול רק להסתכל גם בתור בן אדם שהיה בפנים, בתוך המערכות האלה, שיש סרטים שחוזרים על עצמם. כרגע יש ניצב בחקירה, ארביב, הערב פה באולפן אני מתבשר שיש עוד 2 שמצטרפים אליו, אני מקווה שלא יימצא בהם רבב, כי אני גם הייתי בתוך המערכת הזאת. אבל ברור שיש כאן פרשה שמקום המדינה, ואני הייתי רק 30 שנה במשטרה, ו-21 מתוכם ביחידה הארצית לחקירות הונאה, יש כאן פרשה קשה מאוד של שחיתות, שאני לא יודע להצביע מאיפה היא מתחילה ואיפה היא נגמרת. אז אולי זה מתרחש כך, תראה, מתרחש כך שבעצם התרבות הארגונית בתוך המשטרה היא זאת שלא באמת מונעת את הדבר הזה, לא אוסרת במפגיע על פגישה עם כל אדם מכל סוג שהוא, זה לא צריך להיות דווקא רבנים. אני לא יכול לומר לך, כי אין לי היבט רחב של הארגון. אני כן. יכול לומר לך רק דבר אחד. אני יכול לדבר על היחידה הארצית חקירות הונאה, או על מקומות אחרים שהייתי לפני שהגעתי אליה. אבל כשאני מדבר על יחידת עילית, כמו היחידה הארצית לחקירות הונאה, ששם יש פקודים שלי, לשעבר, שם יש אנשים שאני הבאתי אותם, כמו סגנו של אפרים ברכה, ניצב משנה ערן קמין. כן. הוא סופר דופר, ישר, מעולה, אני הבאתי אותו מהבית, לא מלשכת הגיוס, והוא לא היחידי. יש עניין של הנהגה. בהנהגה יש בעיה של הניתוב הנכון ושל המינוי הנכון. כן. יש פיקשושים בדברים האלה. אני לא ראיתי ראש יחידה ארצית לחקירות הונאה שמנשק איזה ידיים של איזה בבא. היה ניצב יוסי לוי, היה ראש יחה, ולא רבינוביץ'. והיה ניצב משה מזרחי, והיה ניצב מיקי לוי, וכל מיני ניצבים, וניצב בחר. אתה ראית את הניצבים האלה מנשקים את הידיים של איזה בבא שהוא חוזה בכוכבים? אני לא ראיתי. אבל יכול להיות שיש תופעות חדשות שאנחנו לא מכירים. כן. זאת אומרת, לשאול שוב את עורך דין גוטמן, אותה שאלה אולי באמת לגבי האפשרות של משטרה לעבוד בלי הסוג הזה של יחסי גומלין. קודם כל, היות וגם הייתי קצין מודיעין במהלך התפקידים שלי במפלג המודיעין של יחה, צריך להפריד בין מודיעין לבין חקירות. לחוקר ולאדם שמתעסק בחקירות, שנאמר צווארון לבן, אין שום קשר בכלל ולא יכול להיות שום קשר של יחסי גומלין של מקור ומפעיל. פשוט לא קיים דבר כזה. ואם הוא נתפס במשהו שהוא לא בסדר, במשהו שהוא לא מתיישב אפילו מהשכל הישר, הוא לא יכול להיות במשטרת ישראל. אני מדבר על פי הפרמטרים שאני מכיר במשטרת ישראל, אני אגיד שם ולא אגיד שם נוסף. קצין מודיעין ביחה, בחור מעולה, שיקר בדבר קטן, ראש אגף החקירות, עוזי ברגר, אמר, קצין שמשקר לא יכול להישאר במשטרה דקה, ופיטר אותו. היום יש קצינים שמשקרים בבית משפט. הם לא רק שהם נשארים, הם מקודמים. זאת אומרת, הנורמות הן אחרות לגמרי. ברור. ואתה רואה את זה. הרי אנחנו, כמוך, כמוני, כל אחד רואה כאן את מה שקורה עם האדון פינטו הזה. האיש אומר לי היום חרדי באזור המגורים שלי, מה אתה רוצה? הוא עוזר להוציא דיבוק. אז אמרתי, אין לי שום בעיה עם זה שהוא מוציא דיבוק. אבל בשמה הוא צריך להוציא דיבוק ולתת 100,000 דולר או יורו לתת ניצב במשטרה. כן.
כן, בשמה הוא צריך דיבוק, להוציא דיבוק, מוציא... מציר בקונגרס ולתת כן. לו 300 אלף דולר. אולי הוא מוציא דיבוק. זאת השאלה הגדולה. כן. סליחה, סליחה. תודה רבה. כן, מילה אחרונה לכן. סליחה, כן. פרופסור גרוס מציע עכשיו הימלטות לכל החבר'ה האלה שנמצאים בחקירה, איזה כסתח במחש, שאנחנו מכירים אותם עוד מחקירת רפי פלד, שבגץ אמר שמחש תיארך את החקירה. לא צריך שום דבר חדש. יש, המשטרה מלאה, מלאה בחוקים, תקנות ונהלים. אין גוף יותר מלא תקנות ונהלים כמו המשטרה. יש התנהגות בלתי הולמת. אם האדון דנינו חושב שקיימים, זה מה שאתה אומר. אם האדון דנינו חושב שזו התנהגות הולמת, אז את האדון ניצב ארביב יעשה רב ניצב. אם הוא חושב שזו התנהגות בלתי הולמת, הוא יגיד לו, אדון ארביב, תחזיר את הציוד באפסנאות, ניתן לך פנסיה שנה 13, שלום ולא להתראות. עורך דין גוטמן, תודה לך על הדברים.